ל"ג בעומר בפתח, וזוהי הזדמנות לבדוק את הערכותם של לוחמי האש לקראת המשימות. הצטרפו אלינו! בעומר בירושלים השריפות הן ברמות מאוד גבוהות, זה לא מדורות כאלה קטנות מקומיות. מה שאנחנו רואים פה מאחורינו זה בעצם את רכב השר, רכב כיבוי משולב. ברכב הזה בעצם יש את מגוון הציוד שבו אנחנו משתמשים, בין אם לכיבוי שריפות ובין אם לביצוע חילוצים. יומן המבצעים נמצא פה. ברגע שמתקבלת השיחה, שיחת החירום, מכל אזור, בתוך ירושלים ובפריפריה, יש ללוחמים לעזוב את כל עיסוקיהם ותוך 60 שניות לרוץ לפה, לקחת את הציוד. כשאתה בתוך אירוע, אתה אף פעם לא... זה לא נכנס למערכת השיקולים כמעט, כאילו, אנחנו יודעים שיש שם אנשים שחייבים לחלץ אותם ולהציל אותם, ועושים הכל כדי שזה יקרה. אני מאחל לכל ילדי ישראל, וגם כן להורים, וגם ללוחמי אש, יום ל"ג בעומר שהוא יהיה שמח, אבל בעיקר בטוח, ובכל מקרה, תקשרו 102 לוחמי אש שיגיעו במהירות ויסייעו לכם.